הגענו בסוף 68, אחרי ששת הימים, הגענו מלוב. משפחה מרובת ילדים, היו קשיי תקלמות והייתי אומרת אפילו הישרדות. שנתיים, נדמה לי, יצאתם למסע שורשים? למרוקו, כן. למען האמת אי אפשר להגיע ללוב, אז הייתה לנו הזדמנות להגיע למרוקו, וקפצנו על זה, כי אמרתי שזה די דומה לצפון אפריקה, הרי היא דומה אחת, כל המדינות דומות מאוד אחת לשנייה. ואמרתי לעצמי, אוה, זו ההזדמנות שלי, קצת להחזיר חזרה את הזיכרון. ופתאום, כאילו, הכל נעצר, וכאילו מנערת זמן, הכל חזר לי, כי הייתי מאוד קטנה כשהיינו בחוץ לארץ. והכל, כל הסמטאות, כל השכונות, כל הצבעים, הרוכלים, כל השווקים, המוכרי הטבלינים, הכל פתאום התחבר לי יחד. וכאילו עצרו את הכל, ואני, איך שראיתי את התמונות האלה, כאילו בזיכרון, אני התחלתי לצלם, אני לא ידעתי מה אני עושה עם זה, צילמתי המון, היו איזה 2,000 תמונות. ידעתי שאני אעשה משהו עם זה, אבל לא ידעתי שזה, שמתוך התמונות האלה תצא תערוכה. בעצם את התערוכה יצרת בבית חולים לוינשטיין. כן, היו לי כאבים מאוד מאוד חזקים בגב, ניתחו אותי וקמתי עם רגל משותקת. ואז הגעתי לבית חולים לוינשטיין. בבית חולים לוינשטיין, אני חייבת לציין, הם עבדו איתי בצורה כל כך אינטנסיבית, אם זה טיפולים פיזיותרפיים, אם זה הידרותרפיה, אם זה ריפוי בעיסוק. וגם הייתה עוד נישה, פסיכולוגית שרון רצבי, שבאמת יאמר לזכותה עם השיחות שלי הרבות שהיו לי איתה, ובכיתי המון, המון, כמו שבחיים שלי לא בכיתי, כי לא ידעתי, הייתי מתוסכלת מהמצב. ואז היא אמרה לי, אנחנו נתעסק, אני זוכרת את המשפט שלה, אנחנו נתעסק ביש ולא באין. מה יש? והיא הבינה שאני אומנית ואני מורה לאומנות, אמרה לי, את מתחילה עכשיו לעבוד במרץ, ואנחנו ניצור תערוכה, כמו שכל הזמן בחיים שלך, בזמן שהייתי מורה, אף פעם לא חשבתי להיות, ליצור איזושהי תערוכה, כי הייתי עסוקה כל הזמן עם העבודה והמשפחה. וכאן זו הייתה באמת תקופה כזאת שהייתה הפסקה, ואמרתי לעצמי, אוקיי, בנינו באמת את התערוכה ביחד. אביה היא עוצרת של התערוכה, וכשהיא באה לפה היא ראתה המון המון תמונות שקשורים למרוקו ולזיכרון ילדות, והיא אמרה, חייבים לחבר את זה ביחד. ודי הסכמתי איתה, אני ממש אהבתי את הרעיון הזה שהיא חיברה את גם את זיכרון הילדות, כי הוא לימד המון המון עבודות בזיכרון ילדות, וגם את התמונות האלה של מרוקו. הזיכרון שלי מסבתא בדי מאופל, אני זוכרת שהייתה מגיעה תמיד, הייתה מבשלת, והמטעמים והריחות, זה הזיכרון שחזק מאוד מאוד אצלי. היא הייתה אישה יפה מאוד, היא הייתה עם צמה והיא הייתה תמיד לבושה עם הזדד. זדד זה לבוש מסורתי שנשים עטו את גופם. ואז חשבנו איך לקרוא לתערוכה. ואז התחבר לנו קשרים, זה הקשרים שלי עם האהובים שלי, עם הסבתא, עם אמא, עם האחים שלי, עם ההורים שלי ועם הילדים שלי. מרקמים זה בעצם סוג של אורנמנטיקה, אוקיי? אורנמנטיקה זה בעצם תורת הקישוט והאיתור. כשהיינו במרוקו, כמעט כל בניין שאתם, בניינים, אני מתכוונת בנייני תפילה,
כולם מאותרים באורנמנטיקה ובפסיפסים האלה, שזה סוג של איתור שהוא עשוי מהצומח ומהצורות הגיאומטריות, והוא חוזר על עצמו. עכשיו, למה זה התחבר אליי טוב? אני הגעתי לבית חולים ולא ידעתי מה אני עושה. והתחלתי לצייר על מצעים קטנים. במצעים הקטנים ציירתי כל מיני איתורים שחזרו על עצמם. ידעתי שזה הסוג של הטיפול שאני צריכה. החזרתיות והקצב והמקצב, זה בעצם היה מעין תרפיה. ואז חיברתי בעצם את הציורים שלי עם האיתורים, עם זיכרון ילדות, והכל התחבר יחד. התערוכה היא מתעסקת בעיקר בנושא הגב, כל מה שקשור לציורי גב, כיוון שרציתי להראות בעצם את האידיאל של הגוף, ובעצם עם האידיאל של הגוף הראיתי בעצם גם את הפגיעה, כי יש שם צבעים מאוד מאוד חזקים עם רגש עצום. ואני רוצה להגיד ולהעביר את מסר באמת לכל אלה שסובלים ולאלה שכואבים. אני חושבת שכדאי להתעסק בזמן שכואב לנו, במה שיש לנו טוב, ולמנף אותו, ולגרום לו לעשייה, וככה לאט לאט לשכוח מהכאב. ככה זה היה לפחות לגביי. ואני מקווה שעם הזמן גם אני ארגיש יותר טוב, ואני אצור עוד.